היי חברים, כאן ניק רויאל ואנחנו בסרטון מיוחד וחדש. הסרטון הזה יהיה קצר, אבל אני הולך לפתוח פה את הסופר מג'יקל צ'סט. אז יאללה, אני לא מאמין שאני עושה את זה, אבל בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו קיבלנו 3,959 גולד. אוקיי, זה בינתיים תיבה מאוד גרועה. אוקיי, יוצא אפיק. אני צריך עוד קצת. יוצא לג'נדרי. ספארקי, באמת? יש לי אותו. מה? טוב, בואו לפחות נשפר אותו. למה? אז אני גם אעשה משחק עם כל הביוס על הלב. ספארקי, אם כבר יוצא לג'נדרי, אז תביאו לי לג'נדרי שאין לי, ולג'נדרי שיהיה טוב. מה? אין לי איך להתחיל. נתחיל עם מיניונורד ואיל ספל. נשים אותו כאן. אוקיי, וסתכלו. הלו, מה העניינים? מה שלומך? אוקיי. הכל בסדר. למה הרעשים באמצע הסרטון? כן, הכל בסדר. על הרעשים. אני מצטער על הרעשים, חברים. וגם על האין אינטרנט שלי. זה של אחותי. אבל יש לי שמצאתי. אז לי. וואו. הוא עוד לא נגע לי בבניין. אני לא יודע מי לימד אותו לשחק, אבל זה בטח לא היה אני. וואו, כן למברג'ק. עוד מכה? יש. אוקיי, אז הלמברג'ק עשה פה די הרבה דמג' יותר מדי, אבל זה אף פעם לא יותר מדי בשבילי. אלא אם כן מישהו שנגדי עושה את הדמג' הזה, ואז אני פשוט מתעצבן. אוי לא. אוקיי, הוא עוד לא נגע לי בבניין, עדיין. אנחנו כבר דקה משחקים, לא שמתי לב. וואי. 7 אליקסיר אני צריך. לא, אני אשים עליו את הלמברג'ק, עליה, על הוולקרי. וזה היה בחירה די גרועה, אבל לא היה לי מה לעשות. אוקיי. אני צריך עוד חיים ללמברג'ק כדי שהוא יוריד קצת לזה. טוב, הוא הוריד די נחמד. דמג' סביר. עכשיו בואו, לא, הוא נגע לי, הוא בטח נגע לי. לא, הוא עוד לא נגע לי. וואי, אתם ראיתם איזה קרוב? אוקיי, וואו. וואו. איזה שחקן. אבל למה הם מבינים את השחקן פשוט שחקן גרוע. אין לי מה לומר עליו. הרגע אחד הוא לא היה נכנס, חברים. אני הייתי מביא לו, לא! אין אינטרנט, חברים. אוקיי, יש, חזרה לי האינטרנט. אוקיי, לא, וואי. אוי. אוקיי, הוא נגע לי. לא, וואי. אסור שהוא יגע לי עוד. אז אם אתה רוצה לגעת לי עוד, אני לא בטוח שאני אסכים. ואני הצלחתי, חברים. נכתוב לו את well played silver chest. אני פשוט מנווט עידות. איזה באסה. אני מתלבט אם לעשות עוד באטל. אז אני לא אעשה את הבאטל הזה. אולי אני אעשה עוד סרטון היום ב7. אם מישהו יודע שיגיד לי בתגובות איך לעשות לייב. או שפשוט יביא לי לינק שאני פשוט יוכל להוריד בו תוכנה שאני אעשה לייב.
עד כאן הסרטון להיום חברים, יאללה ביי, ותנו סאב לערוץ, תנו לייק.